שלום לכולם, אני מקווה שאתם מרגישים טוב בעזרת השם. חכמים אומרים, יש טבע, שזה אסטרולוגיה, מזלות, שכל אומות העולם חיים לפיהם, ויש עם ישראל שהוא מעל הכוכבים. כמו שחכמים אומרים, רבי יוחנן אומר, אין מזל לישראל. 7 מסמל את הטבע, 8 מסמל מעל הטבע. 8 ימים ברית מילה, 8 ימי חנוכה, פרשת שמיני וכו'. לפי הטבע, אברהם אבינו, אבי אומות, אבי האומה של עם ישראל, אין לו ילדים. שרה, שצריכה להיות האמא של עם ישראל, אין לה ילדים. רבקה, אין לה ילדים. רחל, אין לה ילדים. אז לפי הטבע, לא צריך להיות שום המשכיות לעם ישראל. מעל הטבע, יש ילדים. למרות הגיל, למרות ש1,001 חישובים. הקדוש ברוך הוא רוצה, די לחכם ברמיזה, להבין דבר אחד, שהעם הזה הוא מעל הטבע. עם ישראל הוא לא עם שהולך לפי הטבע. מה זה הטבע? הטבע זה מלכודת. זה בעצם מלכודת שהיא מעלימה את השם, בעולם מעלים את השם בתוכו. אכן אתה אל מסתתר, אומרים חכמים. זאת אומרת, הטבע רוצה לבדוק אותנו, זה ניסיון בשבילנו כמה נחפש להוריד את כל הכיסויים, להוריד את כל השכבות שמכסים על אור. עכשיו יש מצבים שהם ממש ירידות, נקרא לזה טבע, ויש מצבים שהם כאילו בעליות שזה מעל הטבע. למשל, יש מצבים ככה בזמן של לחץ, שבן אדם פתאום משתמש בכוחות שיש בתוכו שהם נסתרים, חזקים, ממש עצומים, אבל הוא לא יודע בכלל שהם קיימים. עכשיו זה, סתם דוגמה, בזמן שריפה, פתאום מישהו מרים מישהו כבד מאוד, או מחזיק משהו כבד מאוד, שבזמן רגיל הוא לא יכול להרים 10% מזה. חכמים אומרים, יש מצב באדם, שהוא יכול להגיע לכוחות האלה, שהם כוחות של גדלות מעל הטבע, שהוא יכול להגיע אליהם דרך מסירות נפש. מה זאת אומרת מסירות נפש? שהדבר לא נוח לי, לא מתאים לי, נגד האגו שלי, נגד החישובים שלי, הדעות שלי, הכסף שלי, ואני עוברת לדרגה שהיא מעליו, מעל הטבע לגמרי. כשאני עושה דבר כזה, זה כאילו שעכשיו פתאום הורדתי מסך, והמסך הזה מראה לי דברים שעד עכשיו היו נסתרים, בגלל שהם היו במסגרת של טבע. אבל בגלל שעכשיו אני הגעתי למצב שאני מעל הטבע, זאת אומרת, הורדתי את כל המחיצות ואת כל מה שהפריד ביני לבין הקדוש ברוך הוא, אז עכשיו כל האמת יוצאת, וכל האור מתגלה. ואיפה זה היה האור הזה סגור? תדמיינו איזה מרתף כזה, שפתאום יוצא משם איזה אוצר, שאף אחד לא ידע שהוא קיים. אבל לא צריך לשבור את הבית ולהרוס את הבניין הזה, בשביל לגלות שיש שם בכלל איזה מרתף עם מלא אוצר. מה הסתיר על כל האוצר? הבניין. זאת אומרת שיש מצבים שהקדוש ברוך הוא מחכה לראות, אתה הולך איתי לפי הטבע, אני הולך איתך לפי הטבע. אתה עושה מאמצים ואתה הולך למעל הטבע, אני אלך איתך מעל הטבע. מידה כנגד מידה. לפעמים אנחנו כל כך משתוקקים למשהו, רוצים משהו, מתפללים על משהו, אבל לא מוכנים לתת מעצמנו שום דבר. הקדוש ברוך הוא אומר, את רואת הדלתתא, את רואת הדלאל. הזורעים בדמעה, ברינה יקצורו. זאת אומרת, שהקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו, להפעיל כוחות שהם בנו, במצב רגיל, אנחנו לא משתמשים בהם, אבל יש לנו את היכולת במצב רגיל להעלות אותם למעלה ולהשתמש בהם. וברגע שאני עושה את זה, אז זה כאילו שעכשיו הורדתי איזה קליפה, ופתאום אור גדול יוצא. כל מה שחבוי בי, אני מגלה אחרי שהורדתי את כל המחיצות של אגו, של כל מיני חישובים, של כל מיני מחשבות ודעות, ומה יגידו ואיך יגידו, ולא מתאים לי ולא עכשיו ומחר, ונראה.
אז בעזרת השם, כל אחד מאיתנו יכול להגיע למצב שהים נפתח לשניים בשבילו. נחשון בן עמינדב, כשהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, מה ידברו אליי ויסעו, לאן ייסעו? היה ממול. הוא התחיל ללכת ונכנס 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 בים. עד שהגיעו מים עד נפש, כמעט הוא כבר נחנק, ואז הים נפתח. לפעמים הקדוש ברוך הוא רוצה לראות עד איפה אתה תלך בשבילי. לבדוק. אתה תהיה בטבע שלך, בנוחות שלך, לא רוצה לשנות שום דבר, שלא חלילה יהיה לי פחות נוח, אם אני אשנה ככה וככה, או שאתה הולך מעל הטבע, לא אכפת לי מכלום, אני הולך עד הסוף על הדבר. כשאתה הולך עד הסוף על הדבר, בלי כל החישובים מסביב, הקדוש ברוך הוא שולח לך אור מיוחד שהוא גלום בתוכו הרבה דברים שקשורים אליך. שיעלו אותך. בעזרת השם, שיהיה לכולנו סייעתא דשמיא. יום טוב.